אם אתם אוהבים פרסום וקורקום באותה מידה, אז הגעתם למקום הנכון. אני גורי אלפי ואני אלמד אתכם איך להיות פרסומאים תוך כמה דקות. בעוד כמה דקות. מיתוג! מה אתה עושה? לא אמרנו שמקרינים עליי את המותגים? מיתוג! או? למה? למה? כבר מקרינים, למה? בואי נדבר רגע על מיתוג. צבע, זה מרכיב מאוד חשוב במיתוג. מאוד. זאת לא השאלה. את זה אני יודע. בואי אני אתן לך שמות של צבעים, זאת אומרת, צבעים, פשוט אני אגיד לך צבעים. ואת תגידי לי, מה המותג? מה עם חום? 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 אין שום מותג בחום. יש משהו? אין שום מותג בחום. צריך לייצר מותג בחום. בואי נייצר עכשיו מותג בחום. אני מצאתי את החברה היחידה בעולם. שהצבע חום יושב עליה בול. בואי אחריי. תיזהרי עם המשדר, זה הולך ליפול לך. רגע, מה עושים איתו? שנייה. תשארי שם, אני אעשה את זה לבד. בואי איתי. בואי. תמר, תודו שלא חשבתם על זה, כי הוא גם חום, גם ככה. זה בול. מה, לא? איזה מותגים בעינייך היית הכי מתאימה לפרסם? מותגי ספורט כמו נייק. אסור לנו להגיד את המותגים. אדידס גם. אסור לנו, יש ביפ. אם את יכולה פשוט להשתמש בצליל הביפ. ביפ. לא, אסור לנו להשתמש גם בביפ. אז כי זה כנראה חברה. אוקיי. אז פשוט אני אשאל ואל תעני. אוקיי. אין צורך לשאול את השאלה האמת. בוא ניקח לגע מוצר שכולנו מכירים ונראה איך מדגו אותו. הקריירה האקדמית אונו. מכיר? שמעתי. אז הקריירה האקדמית אונו זה הלוגו שלה. לי זה נראה סתם. תכלס. זה נראה כמו סניף של טבעונים. כן. סניף של מגה טבעונים. עכשיו, אני עשיתי להם עבודה של מיתוג, זאת העבודה שאני עשיתי. הרבה יותר טוב. קודם כל הרבה יותר טוב. חד משמעית. את שמה לב לעיני הנברן המציצות, והרי מהו הנברן? נברן היא חיה סקרנית שלא מסתפקת בידע קונבנציונלי, שאפשר לקבל במחילות אקדמאיות. והאננס, טוב. אמרתי לך, אל תהיה פרסומאי, תחזור, תהיה בדרן, תהיה שחקן. פרסומאי זה מקצוע, ושוב, ברגע שאתה צריך להתחיל להסביר, לא טוב. טוב. אז אני לא אעצב את הלוגו שלך. אתה לא תעצב את הלוגו שלי. עכשיו אני לא אעצב את הלוגו שלי. אתה ממש לא תעצב את הלוגו שלי. עכשיו אני לא אעצב את הלוגו שלי. אתה לא תעצב את הלוגו שלי עכשיו, וגם לא אחר כך. לא ראיתי לוגו כל כך לא מקצועי בחיים שלי, ואני חושב שזה העניין. אני גאה לראיין עכשיו את מנכ"ל חברת לגו, ללא ספק אחד המותגים החזקים בעולם. שלום להרלג דומש. ושלום גם להנזה, המתורגמנית לדנית. הוא אומר שלא, אבל תודה. זאת אומרת, לא, אני רק אמרתי לו שלום. אני לא דוברת דנית, רק עברית ופליימובילית. מיתוג! היית מוכנה להצטלם, זאת אומרת, לגלח את הראש בשביל דובונים? אני אוהבת דובונים, אבל לא. אבל לא מספיק. אוקיי, תודה רבה לך. זה כל הזמן שיש לנו להיום. את אביבה תוכלו לראות בקריה האקדמית אונו בבגד ים בתאריך ה-6, או... הביפ שלנו חזר. שמת לב? אז כבר יש לנו את הביפ? מותר לנו להשתמש בביפ? אז בואי נערוך שיחה עם הלגסויות. בזמנו אני התקעתי את כן... אני פיזית בתוך ה... של... היא גערה מעליי עם... ענק. פשוט... אותו שוב ושוב לתוך... שלי.